בימים אלו של גשמי היורה יוצאת לדרכה עונת מסיק הזיתים. כבכל שנה בעשור האחרון יוצאת קואליציה של ארגונים לעזרת החקלאים הפלסטינים הנאבקים על פרנסתם. לשם תזכורת, כך נפתחה עונת המסיק בשנה שעברה. כאילו באמת זה מקעיב, זה כמו ילד, אנחנו מגדלים אותו שיהיה כמו שצריך, שנחיה ממנו, שנעשה הכל, שנעשה זיתים, שנמכור את זה, שנחיה כמו שצריך, והם באים בקלות ושוברים את זה ככה. השנה צפוי יבול טוב שיוכל לפרנס מעל 100,000 משפחות פלסטיניות. למרות הוראות בגץ המחייבת את הצבא להעניק היתרים לחקלאים למסוק את הזיתים במרחב התפר ואף להגן עליהם מפני אלימות המתנחלים, נוהג הצבא בפרשנות המצמצמת של הוראות בגץ. האלימות והביזה על ידי קבוצות מתנחלים הופכות את מסיק הזיתים לבלתי אפשרי ללא עזרת הפעילים הישראלים ונוכחותם בשטח. אני הייתי בו בטרקטור שלי, חורש האדמה שלי, החקלאות שלי, והיה בן שלי בן 16-17, זה לפני שנה. בו בכניסה באו עליי 15 מתנחל. אני הרביסו לי על הטרקטור, שברו הטרקטור שלי. זה החיים שלנו פה. פרנסה שלנו מהחקלאות, מהזיתים. אני לבד, אני לא יכול בו לעבוד. לא לחרוש ולא לכתוף זיתים. למה זה מסוכן מהמתנחלים? במהדורות הקרובות נעדכן על אירועי המסיק העתידים לבוא, כדי לאפשר לכם לקחת חלק ולסייע במסיק.